אמבטיה שנשברה, פשוט נסדקה. נוציא לה את כל הכלי הזה, נעשה פה יציקת בטון או מלט. כל הבטון פה כנראה שקע. כל הבטון פה שקע. טוב, זה לפני הצביעה והתיקון. שימו לב פה לבטון, הכל פה שקע, הכל פה התפורר. נעשה פה יציקת בטון יפה ונצבע. הלו, הלו. טוב, זה לפני התיקון. חורים, חור ענק. זהו, פה סיימתי. פה היה חור גדול, אתם זוכרים? רתמתי את החור, צבעתי את כל האמבטיה לבן מבריק, זה סיום העבודה. נראה מעולה, חדש. שימו לב איזה עיצוב, איזה גינור, איזה ברק. אין מילים. פשוט אין מילים. מעניין. זהו, זה גמור. זה יפה. זה חדש, לבן, מבריק, צר נשימה, פנטסטי. פה היה הסדק והחור, אתם זוכרים? פה היה הסדק, עכשיו אין.